השיחה שלנו בעצם משלבת בתוכה שלושה עולמות תוכן מרתקים. היסטוריה, אסטרטגיה וניהול לתוך מקשה אחת שבעצם תסייע לנו לקבל החלטות קשות כנגד הזרם, אבל החלטות שהן צופות עתיד ויכולות לקחת ארגונים למחוזות אחרים. כי ברגע שאתה מצליח לזהות דפוסים בעבר, לנתח אותם ולהבין אותם, יש לך יכולת טובה יותר לנבא את העתיד. ויכולים ללמוד הרבה ממנהיגים. בן גוריון נחשב לאבי האומה, בין השאר בזכות סדרת החלטות קשות שהוא קיבל, והוא אומר, מנהיג צריך לחשוב מה נכון לעשות ולא מה נעים לעשות. ההחלטות האלה בעצם במידה מסוימת שינו מציאות, שינו גורל, הקמת מדינת ישראל, הנחתת אדם על הירח, ניצחון על הנאצים במלחמת העולם השנייה. השיחה שלנו בעצם מקיפה את כל המצבים האלה, וליבה הוא בעצם האומץ הניהולי שנדרש מאיתנו כדי לקבל החלטות שהן יוצאות מאזורי הנוחות. אם לבוא לראות את ההרצאה על קבלת החלטות, זאת החלטה קלה.